אביב במרפסת, כתבה ריקי זקן. במרפסת השכנה פרחה השושנה, והנה צב נחמד בין קוצים עובר, נזהר לא להידקר. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, ועיניים קטנות מביטות בה מכל פינה. על גבעול צועדת חיפושית קטנה, ואחריה עוד חיפושית, ואחריה עוד אחת. צעדות בין קוצים מהר, נזהרות לא להידקר. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, ובה דבורה להתרשם בקטנה, מאדום השושנה. מחפשת דבש על המרפסת השכנה, בין קוצים עוברת, נזהרת לא נדקרת. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, והתפזרה העננה, שמש בין קוצים באה לבקר, נזהרת לא להידקר. והנה חברה וחבר נפגשים לראשונה במרפסת השכנה. מעגלים, כתבה ריקי זקן. איכשהו זה קורה ונדמה במקרה, איכשהו מתחלפות עונות השנה ונדמה שכה מהר. איכשהו מגיע חג לבן, איכשהו אתה מוכן. אז איך זה שפתאום מתגעגעים לרגעים אחרים, ישנים וקרים? איכשהו מתחלפות השנים, עץ מקריח, מפריח, ניצנים. איכשהו מתגעגעים. ברגע קטן ומדליק זיכרון מהקיץ האחרון, פרח מקיץ ראשון. ונדמה היה לכולם שבחורף הפרח רק ישן וחלם, והיה נדמה לכולם שהוא פרח אשר בחורף נרדם. אך הגשם טפטף, הוא שר ותופף בשקט לבדו, איך שהוא פרח מפיץ את ריחו. איך שהוא קורא ונדמה במקרה, הריח עולה, אביב על ארץ מפזר. ואיכשהו אפשר לשמוע את גלי הים, הרוח נושבת, משמיעה צליליה מתוכם. שיר שונה לה לרוח בין הגלים, עמוקה וצוננת. איכשהו בלב הים שומעים מנגינה אחרת, רועשת, שותקת ונגמרת. איכשהו בלילה בין הגלים געגועים נולדים, רועשים, שותקים ונגמרים, נשברים על שובר גלים. איכשהו הירח שלב עם עצמו, ואחר כך הוא מסתתר, איכשהו עולה הבוקר
ונדמה שכה מהר. איכשהו אתה לא רוצה ששיר ייגמר, כי זה שיר שאתה אוהב. איכשהו הגלים תמיד נשברים במעגלים. חברים אוהבים, כתבה ריקי זקן. כשאוהבים זה כל כך פשוט, מגיעים עם נשיקה וחיבוק. כשאוהבים כל כך קל, מסתדרים, זה הכלל. כשאוהבים זה הרגע הנכון, בכל מצב מוצאים פתרון, אף מקרה אינו אסון. כשאוהבים זה טוב יותר. טוב יותר כשאוהבים חבר. חג אביב, כתבה ריקי זקן. שמש שלי אחת זוהרת, שמש יחידה ונהדרת. שמש מחייכת וענן צוחק נסחף, לבן שמח, אף אף אף, בלי טיפונת, על האף. ציפורים שרות הידד, מבשרות בואו של חג. שמש לי אחת רוקדת, דרישת שלום מוסרת לכל ילדה וילד. פרפרים על ראש כל פרח מבשרים החג שמח. שמש בא, בא שמש, היום נשטף צהוב. וטוב לי, מה טוב? טוב. האריה, כתבה ריקי זקן. תראו מי הגיע היום לגן.
יש לו רמה גדולה וזנב קטן. שואג לימין, שואג לו לשמאל, הוא מפעק בקול בפה גדול. לידו חברתו, תראו, היא גדולה, לאריה היא דומה, לה אין רמה. שואגת לימין, שואגת לה לשמאל, ומפעקת בקול, בפה גדול. הם נולדו זה לזו, הם זוג משמיים, והם שומרים על הגן שבעתיים. וביום מן הימים, כאשר הם מתחתנים, נולד להם כפיר, והוא שר להם שיר. הם מלמדים אותו לשאוג חזק בכל הכוח. לשאוג לימין, לשאוג לו לשמאל, ולפעק בקול, בפה גדול. פרחים צהובים, כתבה ריקי זקן. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאימא ולאחי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. סבתא שמעה, גם סבא שמע, אמא סיפרה בשמחה שכתבתי פרחים לכל המשפחה. וביקשו הם, אם אפשר, שאכתוב גם להם פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאמא ולאחי, לסבי וסבתי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. שרה, חברתי שמעה, אמא בגן סיפרה שכתבתי פרחים לכל המשפחה. ושרה ביקשה שאכתוב גם לה, אם אפשר, פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאימא ולאחי, לסבי וסבתי ולשרה חברתי. שרה אוהבת אותי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים.
הפרפר שלי. כתבה ריקי זקן. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. היי פרפר, פרפר כתום, מתחבא אחרי וילון. בוא וצא פרפר קטן, נטייל יחדיו בגן. הו פרפר, פרפר יפה, אנא ממני תתחבא. היי פרפר, אני חבר, בוא ויחד נטייל. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. טוב לכתוב, כתבה ריקי זקן. אורי גדל, כבר סיים גן חובה. אורי כותב את המילה אהבה. זו המילה הראשונה שאורי למד לכתוב. זה יוצא לו קל וטוב. אהבה, אורי מצייר עננים מסביבה, הוא מראה למי שבא. תראו, זו אהבה, כתבתי לבד, לכתוב זה קל וטוב. אהבה, זו מילה קלה קלילה. א', תמיד התחלה, ב', שנייה, התחלה. אורי מראה לכולם, אורי אומר שאתם יכולים גם. אהבה, זו מילה קלה קלילה, לכתוב זה קל וטוב. אתה טוב, כתבה ריקי זקן. אתה מאיר את העולם כמו שמש המענגת את כל החושים.
שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב. השמש לא סתמית, היא חשובה. התמזל מזלך, השמש שרה היום, שיר אהבה. אתה כוכב של ארץ, נע בין כוכבים אחרים, מוארים, רואים, אתה טוב. גובר על הפחד, הפחד הוא גמד, וכל הגמדים נחמדים אחד אחד. תלמד אותם איך מתגברים, כי כך עושים חברים. כי שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב.